בוקר טוב חברים, אנחנו פה בחוף הגולשים בבת גלים בחיפה, בפרויקט של הצלת חופי חיפה, לנקות את החופים מהזפת. אז מה זה הזפת הזאת שאנחנו רואים פה בחוף, מימין ומשמאל וכל החופים? זפת זה תוצר של נפט גולמי שנשפך לים, ובשלב מסוים נהפך, בגלל שהמים קרים, נהפך לזפת. וככה הוא מגיע לחוף. בים התיכון, בגלל שהוא ים סגור, יש לנו תעבורה ימית גדולה מאוד של דלקים. בערך 10-15% מכל הדלקים בעולם נעים פה בנתיבי שייט, והנתיבי שייט האלה עושים בעיות. בעבר היה בהרבה יותר בעיות, כיום בגלל המנות ובגלל שלא רוצים לבזבז דלק, העניין הזה קצת נפתר. העניין הזה צריך להיחקר, כנראה שמדובר במיכלית שנסע ואיבדה כמות גדולה מאוד של נפט גולמי, ואנחנו רואים את הנזקים פה בחופי חיפה. תודה.